של הזיכרונות. אז אני רוצה לעשות איתכם עוד איזשהו משחק קטן, שבו אתם תוכלו, אני נותן למישהו את ההזדמנות להרוויח. ההזדמנות להרוויח 50 שקלים. אני אראה לכם מה אני עושה. איך אני זאת שעזעתי פה שרק מזעתי? לא יודע, ככה הם הפיצו עליו. אז יש לי כאן את המנעול עם המפתח הזה, ומה שאני עושה בתור קוסם תימני, אני נועל את ה-50 שקלים, סבבה? ו... כן, זה... ו... מי ארבעה מתנדבים שרוצים לעזור לי? אני ונרמן בצורה. כן, בואי. אז רגע, בואו שנייה אחת מהם, אם אני סגור על השמות. שילת, כמה שילת? נועה, רינה ובן. יפה. יש לי כאן מפתחות. שילת, בואי נתחיל איתך. קחי מפתח, איזה שבא לך. מה שאת רוצה? קחי מפתח, נועה. רינה. ובן? עכשיו המשחק מאוד מאוד פשוט, חברים. לכל אחד יש מפתח אחד. המפתחות בצבעים, כי אין מפתח פותח. בגלל שזה הכסף שלי, אני קצת מרמה, אני לוקח עצמי שני מפתחות. והמשחק מאוד פשוט. יש לכל מפתח, רק מפתח אחד פותח. מי שפותח, לוקח. פשוט? די, אני כבר עשה את הכסף הזה כמה פעמים. אז, קודם כל, כשאני מתחיל, אצל מי המפתח הצהוב, רק שאני אדע? אצלך. אוקיי, אני רק רוצה לדעת שהוא אצלך. והסגול אצל מי? הסגול אצלך. הסגול, אני אוהב אותו בגלל שהייתי בגבעתי. את רוצה לעשות עם הסגול, או שאת רוצה את הצהוב של נועה? לא, כל אחד שלו. לא, מותר להחליט. או, אנחנו משחקים. זה המשחק. את רוצה לנסות את הצהוב של נועה או את הסגול שלך? את הסגול? הוא לא פותח אבל, שאלה פותח. אני... מי אני? מי אני? את רוצה לנסות את שאלה? תנסי. נכנס? לא פתח? שימי כאן, שימי כאן, שימי כאן. שימי, שימי בפנים, בפנים. לא נורא, לא קרה. יפה, רגע, רגע, רגע. קודם כל, תנו לה כפיים. תקשיבי, בגלל שאתה היית ראשונה ואתה היית דוגמה ללמה כדאי להקשיב, אז אני אתן לך את האופציה לחזור למשחק ואני אתן לך מפתח אחד שחור מהמפתחות שלי, בסדר? אבל חכי שנייה אחת. טוב, עוד רגע נחזור אלייך. אצלך הצהוב, חכי. את בטוח תנסי את האדום, אין סיכוי שאת תחליפי בחיים, נכון? נכון. אז תנסי, אין לי אפילו מה לנסות לשכנע. הוא לא פותח, אבל רק שתדעי. שאלה, תגידי לסבתא שלהקשיב לי. מה? תגידי למה קורה כשלא מקשיבים לי. מפסידים. היא אמרה לי לנסות. אני לא מתערב. דרך יעל זה. פתאום מפתח. רגע, נתקע. סבתא, סבתא, זה כמו מפתח לדירה. אבל לא נכנס. סבלנות יש. אבל יש, אבל אוקיי. צודק. אבל רגע, רק יש מצב שאת עושה חצי צעד כדי כך שיראו את המולוגות. הוא לא נכנס. לא, רגע, צריך, צריך. רגע, אפשר להפתח את המפתח? הנה, הנה. לא, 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 לא. אפשר את המפתח? אז האדון לא פותח, רינה? לא. כפיים לרינה? זהו. לשבת? כן. אתה מוכן? אני עוד חושב על זה. תקשיב, יש ירוק שלא קשור לכלום. יש את המפתח צהוב, שאני לא רוצה לדבר על הצהוב. והשחור לא קשור. אתה רוצה את הירוק או את הצהוב או את שלך? ולך אחורה. אני, מה אני רוצה? מה אתה ממליץ?
אני ממליץ שתשאיר את הצהוב לי. אז בואי, אני אקח את הצהוב. יואו, אנחנו מאמין בקלות! תעמוד. אבל אני שקע, אני רוצה את הכסף. אז תעבוד עליי, אז תביא לי את המפתח שלך. את הירוק? כן. תחליף. בואו תחזור. חברים, אין לכם מה לדאוג, כי מי שמחליף פעם אחת, יחליף גם פעם שנייה. זה מאוד פשוט, תראו. הירוק לא פותח. אתה רוצה להגיד חזרה, או נעשות את הירוק? לא, אני לא מאמין לך, אני רוצה לנסות את הירוק. אוקיי. אתה בטוח שאתה רוצה לנסות את הירוק. טוב, שכנעת אותי, תביא את שלה. לא, היא לא במשחק. אתה רוצה את שלה? למה היא לא במשחק? היא במשחק, אבל תהיה עוד מעט, אני נהיה מפתח. אתה רוצה את המפתח השחור? כן. מה? אל תשגע אותם. מי שמחליף פעם אחת כבר לא יכול להיגמל מזה. רגע. זה סופי. סופי, אבל רגע, בוא תעשה קצת ככה שכל החברים יוכלו לראות לך. סופי, אתה רוצה את השחור. כן. שחור הוא לא, כאילו שחור זה מצד אחד זה צבע... לא טוב. לא אופטימי, מצד שני זה מרזה. תגידי, אני אראה את זה שחור. אתה רוצה את השחור. כן. סופי. אתה תעזרי לו שילת. כי יש פה צהוב. סופי. שלך. תבעץ לי רמקום. תביאו לה כפיים. טולה. את מוכנה? אותך אני שומר לסוף, נועה. את מוכנה? חביבה. את מוכנה? יש את הצהוב שפותח אולי. יש גם כחול שלה אם את רוצה, או את הירוק שלא קשור לכלום. את הירוק שלא קשור לכלום. כבר לא הקשבתי פעם אחת. נו, פתח? אז זה לא? יאללה, למדת. לא, תן לו עוד הזדמנות. רק נועה, רק נועה! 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 נועה, בואי לפה נועה. וואי וואי. עכשיו, עכשיו רגע, מה אמרת? אז רגע, יפה, אז תקשיבו. עכשיו, הסיטואציה היא כזאת. נועה עוד לא שיחקה. אני, את בחרת בהתחלה מפתח, והסיכויים שלך היו אחד לשש, ומאז לא שיחק. זה אומר שבשום שלב הסיכויים שלך לא השתנו. אז מה הסיכויים שלך עם המפתח שלך? זהו, כן. זהו, זה הנקודה שזה לא חצי-חצי כמו שחושבים, כי היא לא שיחקה. הסיכויים שלה היו אחד לשש, והיא לא החליפה בשום שלב. בגלל זה הסיכויים שלה נשארו 1 ל-6, והסיכויים של המפתח הזה הם 5 ל-6. ועכשיו, כשאת יודעת את הפרט הזה, האם את רוצה להחליף? ממי, זה בעיה, כי זה שניהם מכבי. אז מה את רוצה? מה לבחור? לא, לא, אני לא מחליף, לא, לא, אני לא נוגע, אני מאוד מאוד חשוב שאני לא נוגע במנוע, לא עושה כלום. אבל הייתי ממליץ לך, עם הקרמה הוא שם כובע צהוב, אז לך יאללה מפתח הצהוב. אני הלכתי לצהוב מלחשוב. מצוין! נפלא! סופי? יש! בטוחה. שלך? לא פתח? לא פתח, תביאו לה כפיים, כפיים. כפיים, כפיים. רגע, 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 בואו נשאר. עכשיו רגע, זה קטע כי אף אחד לא אמר לי, גם האחרון לא פותח. אף אחד האחרון גם לא פותח. נכון, רגע, דם כחול, דם כחול. רגע, רגע, רגע. שנייה, נועה. אני אתן לך לעשות לפתוח, אבל שנייה לפני זה חשוב. של מי המפתח הכחול? של בן. לא, זה... אז אפילו לא נכנס אותו לעצמך, ישר... לא, הכחול? שלי, הוא ויתר עליו, בן ויתר עליו, נכון? איפה בן? בן היה לו ירוק. הוא ויתר על המפתח. נכון. אז של מי המפתח הכחול? האמת שהוא נתן לך לי. אני צריך מתנדב אחר לה. רגע, ואם זה פותח, של מי הכסף? לא, אני צריך מתנדב אחר ודאי. רגע, בואי, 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 נועה. בואי, קחי. כן. קחי את המפתח. תנסי. רגע, של מי הכסף הזה פותח? שלך. של מי שפתח. שלך. קשוחה. תראיתי טוב, מה? ממש, לכי על זה. טובה. רגע, נכנס בקלות ונפטר בקלות? אז לא מגיע לי כפיים? וואו. תחיל לי גם בקלות.